אנשים, יאללה, אני מת על השיר הזה דרך אגב, נוח של מתי כספי. נוח עובד קשה, ממש קשה על התיבה שלו. יש שם חבורה של 30 איש שפשוט שרים לו. נוח, מה? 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 בן אדם, זאת עבודה קשה, אוקיי? יש לי כאן, זה אפילו ספינה. זה תיבה. אוקיי? אני צריך לבנות כאן תיבה. אתה רואה את הקרשים האלה? הם לא הגיעו מוכנים. אוקיי? אני קרטתי גזעים והפכתי אותם לקרשים בשביל לעשות את זה. אוקיי? אז באמת, אני יודע, את הצ'יפוטה ואת הצ'יפוטה וכל זוג מכל מין, כן? ולשלוח את היונה בסוף, סבבה, אוקיי? אני קיבלתי את המסר מאלוהים. אני הבן אדם שמציל את המין האנושי אתם 30 איש כאן, באמת. פשוט תורידו את החצוצרות, אוקיי? תוריד, אני רואה שיש לכם 3 זמרות לימוד, מאוד יפות דרך אגב, אוקיי? אז כאילו פשוט, תבואו, מה? יופי, מטפטף, יופי, תודה, מעולה, מאוד עזרתם לי, מטפטף, מעולה, תודה רבה באמת. יש לכם שחטה לפחות, משהו? שחטה?